דברים בגליל, יש לנו באמת הרחבת הדעת שם, ואני זוכה לעשות את הדברים שאני אוהב לעשות, ואז זה נותן לי כוחות ביום יום. עכשיו, איך זה קשור אליכם? מה אכפת לכם? מאוד נחמד. אני תמיד שואל את עצמי, כשאני מדבר עם אנשים, מה זה מעניין אותם? מה היה לי? זה סיפור נחמד כזה, תחזור הבא, אתה הוא, זה מחר. למה אני אספר לכם את הסיפור הזה? לא בשביל לספר לכם על עצמי. הסיבה שאני אספר לכם את הסיפור הזה, היא לחזק אתכם, להאמין בטוב שלכם, להאמין ברצונות שלכם, ולהאמין, להקשיב לקול הפנימי שלכם. להקשיב, להגיד, אוקיי, זה מה שאני עושה עכשיו, לאן אני רוצה ללכת? מה אני רוצה לעשות? לקחת, אני הרבה פעמים עושה סדנות של התבודדות, שבן אדם פוגש את עצמו יום אחרי יום, כמה דקות ביום, לשאול את עצמי, איפה אני נמצא, מה קורה איתי, לאן אני רוצה ללכת? לא בקטע של שוט והצלפה ולקוס על עצמי, להפך, טוב לי איפה שאני נמצא, מתאים לי, זה נכון לי, הדברים האלה, מה נכון לי, גם הרבה פעמים זה מורכב, מה נכון לי בזה ומה לא נכון לי. יש משהו שאני לא אומר, כי אני מפחד שיסתכלו עליי בצורה מסוימת, המון המון שאלות שאנחנו יכולים לשאול את עצמנו. ובעיקר להבין שהרצון שלכם, הוא ייקח אתכם לאן שאתם רוצים. וזה קצת, אני חושב שיש אי הבנה במושג כוח רצון בעולם. כשאומרים לך כוח רצון, מה אתה חושב ישר? מה זה כוח רצון? שאם אתה מספיק רוצה משהו, אתה יכול לעשות הכל. שאם אתה מספיק רוצה, אתה יכול לעשות הכל. מה המוטיבציה? אסור? אוקיי. אז איפה היינו? כוח רצון. אז מוטיבציה. הרבה פעמים בן אדם אומר כוח רצון, זה בעצם הכוח לעשות הפוך ממה שאני רוצה. עד כמה שזה מוזר, אני אסביר מה הכוונה. נכון? באדם עושה עכשיו מנוי בחדר כושר, הוא יושב עם איזה עיתון או משהו בטלוויזיה, בטלפון, לא יודע מה, ואז הוא מעצמו, חדר כושר נסגר עוד שעתיים. אין לי כוח, אני עייף. הייתי באימון אתמול, לא, זה היה לפני שבוע. ואז הוא כאילו משתמש בכוח רצון, והוא עוקר את עצמו מהספה ומדדל לחדר כושר, נכון? זה כאילו התפיסה של כוח רצון. אז הכוח ריצות הרצון? רגע, אז כוח רצון... אז זה בעצם כוח... אם אתה צריך כוח למה שאתה עושה, אז זה לך רצון לזה. בדיוק. אז הכוח, הדבר הזה שאמרתי עכשיו, לא נקרא כוח רצון, הוא נקרא כוח המכריח. זה גם חשוב. שנייה, אני אסביר, שנייה. יש כוח שנקרא כוח המכריח. למשל, קבעתי לעצמי, נגיד, לקום בשעה 7 בבוקר, והשעון צלצל בשעה 5-7, ואני כאילו מסתכל עליו, ואין לי כוח לקום, אבל אני יודע שיש איזה משהו שאני רוצה לעשות, אז אני לא רוצה לקום עכשיו, היכול להיות שאני משתמש בכוח המכריח, להכריח את עצמי לקום, זה גם כוח חשוב, אבל הוא כוח מאוד חלש, מאוד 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 חלש, יחסי לכוח הרצון האמיתי. כוח הרצון האמיתי, זה לא במאמץ, כוח הרצון האמיתי, זה אומר שאני מתברר, מברר, מה אני באמת רוצה. כשבן אדם מתחבר לכוח הרצון האמיתי, הדברים שהוא עושה נהיים לו קלים, כי זה מה שהוא רוצה. אתם מבינים את ההבדל? אנחנו הרבה פעמים משתיקים את עצמנו, אומרים, זה מה שאני רוצה, אני רוצה לקום בבוקר. אבל אם אתה לא רוצה לקום בבוקר, אז תמיד יהיה אותו, יש לי ילד חמוד, כשאני מעיר אותו בבוקר, אני לא אגיד לך בשביל שלו, שזה לא יהיה לשון הרב, אבל אני קורא לו, נגיד שקוראים לו יוסי, אין לי ילד שקוראים יוסי, נגיד יוסי, אני אומר לו, יוסי, אתה רוצה לקום עכשיו וזה? אז הוא אומר לי, מה? כן. ואז אומר לו, אתה קם? הוא אומר, כן. נדליק לך את האור? כן, אבא, נדליק לו את האור. ואז הוא ככה. אני גיני קורא לו עוד פעם, יוסי? ואז הוא כזה ככה. הוא כאילו, הוא ישן עדיין. זה נראה כאילו שוער, הוא פותח את העיניים ככה. ואני מסתכל עליו, הפנים ריקות לגמרי, כאילו אין בן אדם, הנשמה עוד לא ירדה. הוא כאילו עליי, עדיין הוא הנשמה למעלה, והוא ככה עם עיניים פתוחות. יש לי יוסי בבית. ואז ורגע, מיד אחרי זה, הוא עושה כזה ככה. זהו. אחרי שעתיים אני מעיר אותו עוד פעם, הוא אומר לי, למה לא יערת אותי, אבא? אמרתי לו, למה לא יערתי אותך? אני צריך להסריד אותך בזה. אז למה? כי הוא לא רוצה לקום. הוא אומר פשוט, אפשר להסביר את זה בכל מיני דברים. הוא לא רוצה לקום. לעומת זה, היום באתי בבוקר, ראיתי, חזרתי מההתבודדות ביער, באיזה 6 ומשהו, פתאום רואה אותו זה, התקלח, זה היה צריך לאיזשהו מקום, התחילו הישיבה יותר מאוחר, הוא היה... בלי בעיה, הוא קם ככה. שימו לב, כל האנשים שאומרים לך שהם לא מסוגלים לקום, תיסע לקפריסין 3 בבוקר, הם קמים באחד או לא? יש להם איזה משהו, באיזה מסיבה, לא יודע מה, מגיעים, כולם מגיעים. למה לקום? מה זה? הכל העניין זה למה לקום. נכון, עכשיו למה לקום אתה צריך להחליט. אתה צריך למצוא את הדבר שמדליק אותך, שאתה רוצה, שהוא כיף לך, שהוא... כיף זה לא אומר שלא יהיה בדרך כל מיני דברים שאתם צריכים לעשות, נגיד באדם שהוא רוצה לעשות חדר כושר. יכול להיות שיהיה לו קשה בחיים מתקנים, זה לא אומר שהכל
שאין לי בזה איזשהו עמל או קושי. אבל זה כמו ילדים שמשחקים נגיד בים, בכדורגל, מזיעים וזה. ילד כזה, אתה אומר לו נגיד תבוא הביתה, אז הוא אומר לך, אני רוצה לשחק עוד קצת, נכון? עכשיו אתם יכולים להגיד את זה, זה רק כדורגל. רק בכדורגל זה ככה, אבל זה לא. זה פשוט דבר שבאדם אוהב. יש לי ילד שהוא מאוד אוהב לנגן, הוא יכול לנגן שעות, אני צריך לעקור אותו מהפסנתר. אני הכרתי פעם איזה רב אחד, תלמיד חכם. הוא היה קובע איתי ב10:30 שאני אסוף אותו בכיתה כזאת שהוא היה לומד בה. הייתי אומר לו, הרב, אבל אני מגיע עם האוטו, אתה תחכה בחוץ? הוא אומר לי, בעזרת השם, כן, בעזרת השם. מגיע 10:30, אני נמצא בחוץ, מה אתם חושבים? לא יצא. אני מגיע אליו לבקתה, דופק על הדלת, הוא אומר לי, כן, מופתע כזה, זהו, כי בכלל לא זה. מכיר את זה? אני פותח את הדלת, הוא מסתכל עליי, הוא תופס את הגמרא בבעלה, מסתכל על השעון, מסתכל ככה, הוא אומר, צריך ללכת. טוב, סוגר את הגמרא, טוב, אני אבוא מחר. עכשיו, זה לא אחרי שהוא למד שעתיים, שלוש. הוא למד, נגיד, 12 שעות, 15 שעות, מספרים כאילו מטורפים. למה? כי זה מדליק אותו, הוא אוהב את זה, הוא נהנה מזה, הוא לא צריך להכריח את עצמו, לא צריך להגיד לעצמו. עוד קצת ללמוד, עוד קצת איזה. אז הדבר הזה נמצא בכולנו. רק שהרבה פעמים אנחנו השתקנו את זה. אמרנו, לא, מה שצריך לעשות זה... לא סיפרת לכם למה הלכתי ללמוד פסיכולוגיה. אני אספר את זה ממש בקצרה. אני לא נגד פסיכולוגיה, מי שלומד, ואני לא נגד האוניברסיטה הפתוחה. אבל הלכתי ללמוד שם, כי כשאני הייתי בן 21 בערך, ופתחתי את הסטארט-אפ, אז אמא שלי אמרה לי, אתה לא הולך ללמוד משהו? אמרתי על הפולנים, כן? אתם יודעים, אמרתי, לא, יש לי סטארט-אפ עכשיו. שקט. אז היא אמרת לי, אולי תלך ללמוד איזה תואר, ואז תלך לעבוד ב-IBM קצת, ואז תתקדם, וזה. אמרתי, IBM שותפים עסקיים שלנו, כל האתרים שזה, הם מעבירים אלינו. היינו באותו זמן עושים את סייטקס, בנק לאומי, היה לי גם סיפור מצחיק עם בנק לאומי, ואז אני אחזור, תזכירו לי, לאוניברסיטה הפתוחה. יום אחד בא אלינו מנהל המחשוב של בנק לאומי, והוא רוצה לפגוש את השותפים שלי, לא היה לי כוח להיפגש איתו, אני לא זוכר למה, כאילו הייתי עסוק, ורק הסתובבתי כזה בחוץ, לראות כאילו מה קורה בפגישה, זה היה פגישה ענקית, ובשלב מסוים היה לנו משרדים ברחוב המסגר בתל אביב, מי שמכיר, בית סוברו, יש שם איזה, היה לנו שם איזה קומה בהתחלה, שתיים אחר כך, ואני רואה שהם יוצאים, אומרים, רגע, בוא נשיג לו מונית, לזה, לא היה מונית, ואז אני אומר להם, אני יכול לקחת אותו, אני אקח אותו. אני עושה איתו, אני לוקח אותו הביתה, באותו זמן עוד לא היה ביטקוין, זה היה אבל דיגי קש, זה היה משהו מהולנד, שהייתי בקשר עם מי שפיתח את זה, ונתחיל לבית אותו בדרך, על כסף דיגיטלי, בנק לאומי וזה, אני אומר לו, יש דיגי קש, אולי אתם רוצים את זה, מוריד אותו בזה, בקיצור, זכינו בפרויקט, הוא בא אלינו לזה, וכאילו זכינו, אז שאלו אותו השותפים שלי, תגידו, איך זכינו בפרויקט הזה? כאילו, היה כל מחברות תוכנה ענקיות שהתחרו בנו, אנחנו צעירים וזה. אז הוא אומר, קודם כל, יש לכם הצעת מחיר ממש טובה, זה דבר ראשון. דבר שראיתי פרויקטים אחרים שעשיתם נראים ברמה גבוהה, וגם חברה שאפילו הנהג שלכם בקיא בכסף דיגיטלי, זה כאילו, זה קנה אותו בנקודה הזאת. בכל אופן, נחזור ז'יט לאוניברסיטה הפתוחה. יום אחד הייתי בקורס, איזשהו קורס בפסיכולוגיה, והמרצה אמר, כל אחד, אני רוצה לדעת, למה באת ללמוד פסיכולוגיה? אז אחד מצביע, הוא אומר לו, כן, אז הוא אומר, אני רוצה לעזור לעולם, אני רוצה לעשות דברים טובים בעולם. אוקיי. שני, למה אתה הגעת ללמוד פסיכולוגיה? הוא אומר לו, יש לי המון בעיות פסיכולוגיות עם עצמי, אני רוצה לפתור אותם, ואז כך אני אוכל לזה. מגיע אליי, אז הוא אומר, למה באת ללמוד פסיכולוגיה? אז אמרתי לו, כי אמא שלי הכריחה אותי. הייתי בת 30, 32, נשוי כבר. אמא שלי הכריחה אותי. אז כולם התפרקו מצחוק. הוא אומר להם, מה אתם צוחקים? זה סוף סוף בעולם אמיתי, מה אתם רוצים? סוף סוף בעולם אומר את האמת. בכל אופן, נחזור לעניין הזה של למצוא בכל אחד את מה שאנחנו אוהבים באמת, והכוח הזה, כוח הרצון, הוא כוח אדיר. אנחנו תכף, מתי ההפסקה שלנו? יש לנו עוד זה? אוקיי. אז אחד הדברים שאני שואל הרבה פעמים בהרצאות האלה, זה נניח שיש עכשיו קיר פה, של 20 מטר אורך, 5 מטר גובה. איך עוברים את הקיר? מה אתם אומרים? שוברים? מה? מעליו. מעליו? מה אתה אמרת? שוברים, שוברים. אפשר לעשות מנהרה. מנהרה, זה היום מאוד... זה מודרני. כן, מודרני. אה? אפשר מסביב. אפשר מסביב, עוד? מסביב, עוד רעיונות? מה הגובה שלנו? 5 מטר. מי שאל? ממה הוא עשוי, נכון. ארבעה אנשים בגובה מטר. אוקיי. יפה, עוד רעיונות? ישחר, יש לך איזה משהו שם ככה? שאלה טובה. מי אמר שחייבים בך? זה תשובה יפה, תשובה, אני אסוף אותה בתשובות. יש לי אוסף, יש את התשובות. יש, דרך אגב, יש תשובות סטנדרטיות של השאלה הזאת.
מעל, מתחת, מסביב, לשבור, יש את השאלות תשובות האלה. מדי פעם מגיעה כזאת תשובה של, אנחנו חייבים לעבור אותו בכלל, למה לעבור? זה תשובה הזה. פעם היה לי תשובה של מישהו שלמד חינוך מיוחד, ואני אמרתי לו, לדעתי, התשובה שתענית לי פה, כדאי לך לעבור לנדלן. הוא אמר, רגע, קיר אחד יש לנו? אז הוא אומר, בוא נבנה עוד שלושה, ונזכיר את זה. מה אנחנו, כאילו... אמרתי, אתה מפוספס, אתה כאילו, פספסו אותך פה. כן, ישר את זה. בקיצור, אז איך עוברים את הקיר? אני אספר לכם שיטה לעבור את הקיר. לוקחים פאוץ' קטן, שמים לו את הטלפון שלכם, ואת המפתחות של האוטו, ואולי של הדירה, סוגרים את הפאוץ' וזורקים אותו מעל הקיר. ברגע שהוא נחת בצד השני, אתם שומעים את הרעש שנפל, אתם תעברו את הקיר. אני לא יודע איך, אתם בטוח תעברו את הקיר. הרצון שלכם זה כמו הפאוץ' הזה. הרצון שלכם, אתם זורקים אותו קדימה, ואתם כמעט בצורה אוטומטית, אתם יודעים מה זה וינץ' שמוציא ג'יפים שנתקעים בתוך בוץ? יש כזה מין... אז הרצון שלכם זה כמו הוינץ' הזה, זה כמו הפאוץ' הזה. אתם זורקים את הרצון, מה שכן, צריך לברר אותו קצת, מה אני באמת רוצה, שלא תזרקו איזה פאוץ' של מישהו אחר, כן? זורקים את הפאוץ' שלכם, והדבר הזה מושך אתכם אל מה שאתם אמורים לעשות, ונותן לכם את העצות בדרך, ונותן לכם את הכלים בדרך, שאתם עכשיו לא יודעים אותם, וזה אחד הדברים החשובים לזכור. אתה לא יודע אף פעם, היום, איזה כוחות, כלים והזדמנויות יהיו לך עוד שבוע. ולכן כל תכנון שאנחנו עושים, הוא יכול להיות טוב, אבל הוא רגעי, והוא יכול להשתנות. אני בטח לא ידעתי בגיל 20 מה אני אהיה בגיל 50. אתם תראו על עצמכם, אתם בערך יכולים כבר להסתכל אחורה, שהמון פניות שעשיתם בחיים, הן לא פניות כל כך ברורות ומסודרות. אז עוד פעם, נסכם את הנקודה הזאת. מצד אחד, שהרצון כמה שיותר ברור, זה מאוד יעזור לכם. נקודה שנייה שקשורה לזה, להשאיר מכם את כל הדברים שלא קשורים לרצון שלכם. לא להתעסק איתם כמה שאתם יכולים. ושהדרך תהיה מצד אחד לפי הרצון, אבל כל הזמן להגיד, אני לא יודע, לקום ולבוא ולהגיד, בוא נראה מה צריך לקרות היום. רבי נחמן באחת התורות כותב, יש מושג שנקרא, אנא זמין למהווה, אני זמין להיות, אני מזמין להתהוות, אני רוצה להיות רגיש למציאות, ואם מישהו רגיש למציאות, הוא הרבה פעמים מקבל הזדמנויות ודברים, שהבן אדם השני שהוא היה מקובע בעניינים שלו, הוא לא שמע אותם. זה לא אומר שתחליפו את הרצון שלכם, זה שאתם זמינים למה שקורה, זה שאתם מקשיבים למה שקורה, אתם לא זונחים את הרצון שלכם, אתם ממשיכים עם הרצון, אבל אתם מקשיבים, ומתוך ההקשבה הזאת התגלו לכם המון המון דברים שעוד פעם, לא יכלתם לדעת מראש. יש איזשהו שקר כזה, או לא יודע אם קורא זה שקר, קורא זה טעות או הטעיה, שבאדם חושב, אני יודע את כל הצעדים להגיע למה שאני רוצה. והמציאות היא לא עובדת ככה בצורה לינארית של, לפעמים יש כאלה שכן אולי, אבל לרוב האנשים זה לא עובד ככה, שהוא כאילו אומר, הוא יודע בדיוק מה יקרה. גם אנשים מאוד מצליחים כמו אילון מאסק, מספרים שהם עברו שבירות וריסוקים שספייסיק, שזה עכשיו חברת ענק שלו, של הלוויינים והזה. מה זה? החלליות, כן, שהם שגרים לוויינים. לא, זה סטארלינק. ספייסיק זה החלליות שזה, שחוזרות, יוצאות וחוזרות, שזה היה דבר בלתי אפשרי. החברה הזו כמעט נסגרה. היא הייתה ממש ממש קרובה להיסגר. הוא עשה איזה שם כמה שיגורים שהם היו כישלון. היה שיגור שהיה צריך להחליט אם זה יהיה יסגר או לא. ובסוף הם הצליחו בשיגור הזה. ואם הם לא היו מצליחים, אז גם מישהו כמו אילון מאסק, שזה כאילו נראה שכל דבר שהוא נוגע בו זה זהב, הכל מצליח, הכל... יש שם המון המון חתירה לרצון מאוד מאוד מדויק ומאוד מאוד ברור. והדבר הזה זה הכוח, זה כוח שיכול להביא אתכם לכל דבר, וזה מה שאני רוצה. אנחנו נעשה אחרי האוכל גם עוד איזה עבודה עם זה קבוצתית, אבל זה דבר מאוד מאוד חשוב להבין שאין שום דבר שעוצר אתכם חוץ מ... עצמכם, חוץ מי, זה לא עצמנו אפילו, חוץ מהדמיונות הלא נכונים שאנו עצמנו. נכון, אז נכון, הם קיימים. יש לי דרך אגב, הכינות עם ראש ספר שנקרא הסיפור. הספר שנקרא הסיפור, הוא מדבר על הכותת כותרת שלו, קשורה למה שאמרת, איך להשתחרר מסיפורים שמנהלים את חיינו. זה בדיוק הנקודה הזאת. אז נכון שיש לנו תכנותים, אבל אנחנו לא חייבים להיות בתוכם, אנחנו יכולים לראות, עצם זה שאני רואה את התכנות הזה, זה כבר מתחיל לשחרר אותו. אחר כך... נכון? רגע, שנייה. לא מחכה לך כלום בצד השני. מה הכוונה? כאילו, עכשיו יש לי את המסלול חיים שלי הרגיל, עכשיו אם אני יוצא ממנו... לא, רגע, אמרתי לצאת מהמסלול חיים הרגיל?
לא אומר. אני אומר, אתה בסך הכל תשב עם עצמך, או כל אחד מאיתנו. אתה עם המסלול שאני עכשיו הולך אליו באופן טבעי, כאילו, האם זה מתאים לי? ולראות, יכול להיות, דרך אגב, יכול להיות שבן אדם נמצא במסלול מסוים, והוא מבין שהוא צריך לעשות חצי מעלה תנועה בתוך המסלול הזה, או להישאר בדיוק בתוך המסלול הזה. אני לא אומר ש... לא חייב שינוי דרסטי. דרך אגב, אם כבר העלית את זה, רוב השינוי שלנו הוא שינוי פנימי. אצלי זה היה גם שינוי חיצוני משמעותי, אבל רוב השינויים שלנו בחיים הם שינויים פנימיים. אני אספר לכם מה שקרה לי בדרך כדי להסביר את זה. אחרי שעזבתי את ההייטק וזה, התחלתי לחזור בתשובה, חזרתי לארץ, עברו אליי כל מיני דברים, ויום אחד, אחרי כמה שנים, פתאום היה אליי מישהו מאיזו חברת אינטרנט חרדית גדולה, כמה זה נשמע מוזר, אבל חברת אינטרנט חרדית גדולה. לא, מאיזה מתחרים שלהם. ובא ואמר לי, אנחנו רוצים שאתה תהיה ה-CTO שלנו, Chief Technology Officer, ויש לנו מניות וזה. מה? זה כן. ואנחנו ניתן לך מניות, ניתן לך כספים ועניינים. וכאילו אמרתי, וואי. מניות. אצלנו זה פשוט פיצוצים וזה, אנחנו כאילו. בקיצור, אז אמרתי, אולי אני צריך לעשות את זה עכשיו. אולי זה מה שאני צריך לעשות עכשיו. ואז באתי לאיזה חבר, שהיה לי איזה חבר שהוא היה כזה סטארט-אפיסט שאינפיק ועשה זה, ואז סיפרתי לו את זה. הוא אומר לי, תגיד לי, למה? למה לך לעשות את זה? כבר עברת את הדבר הזה. אתה לא אמור לעשות את זה עכשיו. אתה לא רוצה להוציא איזה ספר? אמרתי, וואלה, אתה צודק. יצאתי מהמשרד שלו, התקשרתי לאלה, אמרתי להם, אני לא, סליחה, כמעט התבלבלתי, אני לא עושה את הדבר הזה. וחודש אחרי זה יצא לאור התגלות. שאם החבר הזה לא היה אומר לי את מה שאומר, והייתי אומר, טוב, אני עוד מעט יוציא את זה. אני עוד מעט יוציא את זה. אני בינתיים אעשה את הדבר שביקשו ממני, ולא הייתי מקשיב לעצמי, כי הייתי מבולבל ממה שקרה, אז לא הייתי שם לב לזה. זאת אומרת, שזה גם יכול להיות, זה מין כמו תהליכים, כמו איטרציות כאלה. וזה לא חייב לראות דרמטי, נגיד, כשאני עברתי מזה לזה, בחוץ לא היה לי שינוי דרמטי בחיים. לא, אז הייתי כבר דתי, אבל בתוך מה שהייתי, זה לא היה נראה כזה הבדל גדול. אז לא תמיד יש הבדלים גדולים. בן אדם יכול לעשות את אותו דבר שהוא עושה, השאלה מאיפה אני עושה את זה, ולמה אני עושה את זה, ולאן אני רוצה להגיע עם הדברים. ולהאמין, וזה אחד הדברים שהרבה פעמים, לי זה קרה הרבה פעמים, עד שבסדר מסוים הבנתי שזה לא אמיתי, שכל הזמן אמרו לי, אתה לא יכול לעשות את זה. אין לך תואר בזה, אתה לא יכול לעשות את זה. אין לך ידע בדבר הזה, אין לך כסף, אתה לא יכול לעשות את זה. למה אני לא יכול לעשות את זה? מי אמר שאני לא יכול לעשות את זה? אלון מאסק, אחד הדברים שהוא אמר, כששאלו אותו, זה שכשיש לו איזה בעיה, יש לו איזה חברה חדשה שהוא רוצה להקים, איזשהו נושא מסוים, הוא שוכח מכל הפתרונות שעשו עד עכשיו, והוא מתחיל לחשוב מחדש איך אפשר לפתור את הבעיה הזאת, בלי הפתרונות שלו עד עכשיו. הוא מוצא את הפתרון שהיה לו הכי חכם, בודק אותו עם אנשים, הוא אומר, מה קורה? רוב האנשים, כשאתה בא לחשוב להקים איזה חברה של משהו, נגיד סתם פיצריה, אז אתה אומר, איך פיצריה בנויה? ככה וככה. אני אעשה לשפר משהו, אעשה להוזיל לי באיזה שקל, או להביא אנשים באיזושהי צורה. הוא אומר, לא, אל תחשוב ככה. תעיף את כל מה שאנשים אחרים עשו רגע, תשים את זה שנייה בצד, למרות שיש גם עניין של ללמוד מאנשים אחרים, תשים את זה שנייה בצד, תחשוב מה נכון מבחינתך, ותבדוק את הדבר הזה.